היא זאת אפשרה איתי. בערב שמחת תורה, תכננתי לרדת להקפות. הרגשתי שאני חייבת לצאת למאבק נגד האויבים מתוכנו. אלה שצעקו לי בושה ביום כיפור, ופגעו בקדושה של היום הכי מיוחד בשנה. אלה שהרגשתי שרצו לבטל את קיומי. כולנו שאלנו את עצמנו, יהיה מעורב, לא יהיה מעורב. מי ינצח? בסוף התקפות היו, לא הקפות. למה? כי כשזה קם, זה נופל. כשאנחנו שוכחים את האחדות ואת שותפות הגורל, אז אין בכלל. כשאנחנו קראנו לאחים שלנו אויבים, האויבים האמיתיים שמעו ויצאו למסע רצח מזעזע. את המחבלים לא מעניין אם אנחנו מתפללים בהפרדה או לא. הם רוצים להשמיד אותנו רק בגלל שאנחנו יהודים. הם לא המציאו את הגלגל, מפרעה ועד היטלר. כל דור חושב שעכשיו יש לו את הכלים להשמיד אותנו. איך הם עוד לא מבינים את זה? שאי אפשר להרוג את העם היהודי. אנחנו נצח. חלק אלוק המימה ממש. אפשר לשרוט לנו את הבגד, לפצוע לנו את היד, אבל אנחנו תמיד נצמח מחדש. כמו עכשיו, שכולנו מתגייסים יחד, מוכנים לתת את החיים אחד לשני. כשאנחנו ביחד, אנחנו אגרוף. אף אחד לא יכול עלינו. כי המלחמה הזו היא לא רק על טנקים ועל טילים, אלא על הרוח שלנו, על החיבור בינינו, על התפקיד שלנו פה, ובעיקר על היום שאחרי. אוי ואבוי לנו, אם גם אחרי המחיר הכבד ששלנו, לא נתאר את הלב שלנו. ונבין שאנחנו חייבים להיות מאוחדים. ואתם, כל החיילים הגיבורים שנלחמים בשבילנו, אנחנו אוהבים ומעריצים אתכם. מתפללים עליכם כל יום, כל שעה, שתחזרו אלינו לשלום. בזכותכם, נזכה כולנו לקום לדרך חדשה.